גימל. זה יוצא טוב ללמוד אורות התשובה בתחילת השבוע. כידוע, לפני הלימוד צריך לעשות תשובה כדי שהלימוד יזח. העולם מוכרח הוא לבוא לידי תשובה שלמה. שאלות כבדות שמתלבטים בהם הוגים רבים בעולם ובעם ישראל, האם למין האנושי יש תקווה? האם יהיה עולם טוב פעם? האם החיה שבאדם לא תלך ותתעצם? האם אמנם הטכנולוגיה מתקדמת, אבל מבחינה מוסרית ההתקדמות מאוד מפגרת? מה שישמרו שמבחינה מוסרית האדם עדיין נמצא במצב של האדם מקרומניון שגילו את שרידיו מלפני 30,000 שנה. כמובן זה לא נכון, המין האנושי התקדם, אבל האם יש תקווה? הקומוניסטים חשבו שיש תקווה על ידי המהפכה שלהם. אנחנו יודעים מה יצא מזה. אצלנו הביטוי הזה של העולם העתידי הטוב הוא במילה אחת, משיח. ימות המשיח הם ימים טובים. והרעיון הזה חלחל אצל הנוצרים ואצל המוסלמים. כדברי הרמב״ם בהלכות מלכים, פרק י"א, הלכה ד' בצנזורה. כמובן, הרעיון הזה סולף על ידם, אבל פרוט זאת הוא חלחל. שבלי סל של ספק, יהיה עולם טוב. ואנחנו אומרים, העולם מוכרח הוא לבוא לידי תשובה שלנו. כמה זמן זה ייקח, אנחנו לא יודעים, מה יהיו הנתיבים, אנחנו גם לא יודעים. לגבי עם ישראל, אנחנו יודעים מה יהיו הנתיבים. לומדים תורה, לומדים אמונה, לימוד אמונה עמוקה, יחזיר כל עם ישראל בתשובה. אנחנו לא יודעים כמה זמן זה ייקח, אבל יודעים שזה הנתיב. כך כתוב בספר הזה ובעוד ספר. אבל מה הנתיב שכל המין האנושי יעשה תשובה? אנחנו לא יודעים. נראה. אבל זה מוכרח להיות. כמו שהנהר הזה מוכרח לנחות על הרצפה. יכול להיות שיתנדנד באוויר, וקשה לחשב כל זה, אבל הנה. ומה, איפה זה כתוב? כתוב בתורה, ושבת, אומר הרמב״ם, ושבת, הקדוש ברוך הוא הבטיח על התשובה. של עם ישראל. ותוצאה מזה גם של המין האנושי. אנחנו לב המין האנושי.
וגם הנביאים זה כתוב הרבה. אבל אנחנו עכשיו רוצים להבין למה. אפשר לומר, גזירת הכתוב. נכון, אמת. אבל האם אפשר להבין איך? תשובה, אין העולם דבר עומד על מצב אחד. כי אם הולך הוא ומתפתח. יש דחף כלפי מעלה. יש דחף חיים. אנחנו יודעים מאיפה בא דחף החיים הזה. מריבונו של עולם. אצל הגויים, או חצי גויים, פילוסוף אחד, ברגסון, יהודי, שהחליט להתנצר, בסוף הוא לא התנצר, כי פרצה השואה, הוא אמר, זה לא יהיה ישר, ועכשיו אני אתנצר. אבל לא רצה להתנצר. הוא מדבר על הנף החיים. יש כזה דחף חיים שדוחף את האדם קדימה. נו, יפה מאוד שהוא הבין את זה. רק חסר לו משהו שהוא לא כותב לאן, לאן. נדחף. כמו שאומרים, הבחור הזה הוא מלא מרץ. מתרוצץ פה, מתרוצץ שם, אבל לאן? זה לא כתוב אצלו. סוגריים. לא לחשוד בקשרים שקראתי ברקסון. זה בגלל, אני רק יודע מה שהרב קוק מזכיר אותו. על פי רוב הוא מזכיר פילוסופים בלי לנקוט בשמם. אבל פה הנזיר ביקש ממנו רשות יוצאת דופן לכתוב את השם שלו. אז הוא אמר בסדר. זה באורות הקודש. אז השם שלו כתוב באותיות קצת יותר קטנות. היתר מיוחד. בסדר. הרמה הותקף שהוא ציטט את אריסטו. הוא אמר, מה אתם חושדים בקשרים? אני לא למדתי אריסטו. מה שאני יודע זה ממה שמובא במורה נבוכים. גם לא לחשוד בקשרים שקראתי ספרי פילוסופיה. א', לא מבינים כלום. ב', זה מלא קשקושים. ג', חומש רשי. גם אם יש שם דברים טובים, חומש רשי. הרבה הרבה יותר. היה פעם תלמיד, שיבת מרכז הרב, החזיק ביד ספר של הפילוסוף קירקגור, דני. אמר לו, הרב ציודה, אפשר לעיין? אמר לו, זה מעניין את הרב. אמר, אם זה מעניין אותך, זה מעניין אותי. למחרת החזיר לו את הספר, עם הערות בצד, הוא השאיל לי את הספר, התקתי את כל ההערות, נתפסתי בעיתורי כהנים, אחד מן הראשונים, והרב ציודה אמר לו, יש יותר טוב אצלנו. זאת הוא לא שולל, כל מה שכתוב שם, אבל יש יותר טוב אצלנו. לא השם. אם כן, העולם הוא דבר שלא עומד על מצב אחד. כמו שהצמח צומח,
ואדם צומח, העולם צומח את צמח דוד, עבדך מהרה תצמיח. מצמיח ישועות. העולם הולך הוא ומתפתח. הוא דומה לאדם. או האדם דומה לעולם. וההתפתחות האמיתית השלמה, יכול להיות ההתפתחות לא אמיתית. יש גם התפתחות שלילית. הידרדרות. כמו שהעולם עובר בדורות האחרונים. התפתחות בעייתית. מה שנקרא רלטיביזם מוסרי. מה מוסרי, מה לא, מה טוב, מה רע, זה יחסי, כל אחד יחליט. איך יש להם פתגם? איש באמונתו יחיה. כל אחד בוחר מאמונתו. אפשר לקרוא לזה פוסט-מודרניזם, שטוען, אין אמת. או נוסח אחר, הכל אמת. אותו דבר. אלה דברים מאוד מסוכנים. אין זהות. אין זהות יהודי או גוי. אתה מחליט אם אתה יהודי, אם אתה גוי. אין זהות איש ואישה. אתה מחליט אם אתה איש או אתה אישה. הבנו. אבל אז לפעמים יש התפתחות. יש נפילה. יש משברים. כמו לאדם הפרטי לפעמים יש משברים. אבל ההתפתחות האמיתית השלמה מוכרחת היא להביא לו את הבריאות הגמורה. החומרית והרוחנית. גם חומרית. מה זה בריאות חומרית? ונתתם את ארצכם, יורה ומלקוש, כן. והרוחנית, קדושה. והיא הבריאות הגמורה תביא את אור חיי התשובה. אבל בכל זאת יש בזה הבדל בין המשיח שלנו ובין המשיח המסולף של הנוצרים והמוסלמים. אצל הנוצרים והמוסלמים זה דילוג, קטקליזם, אסון עולמי, שינוי עולמי, מהפכה עולמית שבא ממרומים. יבוא ריבונו של עולם או המשיח, יהרוג את כל הרעים, יציל את כל הצדיקים, יהיה עולם טוב. זהו. מזל שיש ריבונו של עולם, והוא לא ייתן לנו להתבוסס בבוץ עד אינסוף. כלומר, זה לא עולם הולך ומתפתח. העולם תקוע. אבל בסוף, האל ירחם עלינו, יעשה מהפכה. קושיה, אז בשביל מה אנחנו עמלים כל כך הרבה אלפי שנים? אם זה לא משפיע, נחיה איך שנרצה, לא נמסור את הנפש, ובסוף ממילא תהיה ישוע. למה לילד לעבוד קשה, לעשות שיעורי בית? אבא כבר מעוצבן, לך לישון, ועושה לו שיעורי בית תוך שתי דקות. אז שיעשה לי ישירות בתוך שתי דקות. למה אני צריך לעבוד? במילים אחרות, יש משיח, אבל אין משיחיות. אין רוחה דמלכה משיחה. אין רוחו שפועל באומה ובעולמים לרומם את העולמים. ואנחנו רוכבים על אותו רוח ועמלים
והמשיח בא על ידינו מתוכנו. האם זאת אומרת שאין דילוג? יש דילוג. יש גם דילוג, גם הדרגה. דילוג זה נס. אנחנו מאמינים גם בנס וגם בהדרגה. לפעמים הקדוש ברוך הוא מנהל עולמו בנס, ולפעמים בהדרגה, בטבע, ולפעמים מורכב, לפי חוכמתו. כתוב שאדם מעדיף, אישה מעדיפה להיות נשואה מאשר לחיות לבד, כמו שכתוב, תו, טוב למיטב, לשבת, תן, דו, יחד שניים. אמר רבי נחמן בן יהודה, תן, טבע נס. תו למיטב, תן, דו, שניהם ביחד, טבע נס. הקדוש ברוך הוא, לפי השיקול, עושה טבע, עושה נס. מתן תורה, פרשת יתרו, זה נס. פתאום מן השמיים. אחר כך צריך טבע. לאט, לאט, להתרומם, עד קימו וקיבלו בימי אחשוורוש. משל למה הדבר דומה? השקפה שלהם המשיחית. אגב, הקומוניסטים, יש להם השקפה משיחית, שמורכבת משתיים. הם מאמינים שיהיה עולם טוב, המחר, השער, והם מאמינים שיש להם המפתח להביא עולם טוב. כמובן אין להם שום מפתח, ומה שהם חושבים שזה עולם טוב, זה לא עולם טוב. כי זה רק עולם טוב מבחינת הצדק הכלכלי, שזה דבר חשוב מאוד, אבל איפה הנשמה? אז יש משל כדי להסביר את המשיח של הנוצרים והמוסלמים. ספר לנו סבא ג'ון איך נעשה את העשיר. פשוט מה. הסתופפתי בניו יורק, רעב. לא אכלתי 3 ימים. ראיתי על הרצפה תפוח. הרמתי אותו. הוא היה מלוכלך ומאובק, שפשפתי אותו בדש מילי, היה מבריק, מאוד יפה, ורציתי לאכול, אמרתי לעצמי, רגע, באתי לחנות. אמרתי, כמה זה עולה תפוח אחד? 2 סנט. ובכמה אתה קונה ממני את התפוח המבריק הזה? 3 סנט. קנית. מכרתי לו ב3 סנט, קניתי לי תפוח ב2 סנט, היה רזרבי סנט, שפשפתי, מכרתי. הייתי קונה תפוחים, משפשף, מוכר, משפשף, מוכר. בערב, כבר היה לי ארגז התפוחים. ובסוף השבוע, עגלה של תפוחים. ואז קיבלתי מברק, שהסבא שלי מת, הוא מוריש לי $10 מיליון. זה סיפור לא מוסרי. חייבים לצנזר אותו. אז איפה כל העמל? אז זה המשיח שלהם. הם לא מאמינים שיש דחף אלוקי בעולם. וגם אם יש דחף, זה לא חייב להיות דחף לכיוון טוב. יכול להיות דחף לכיוון רע. שאדם יהיה יותר ויותר מושחת, ואדם ישתמש בטכנולוגיה בצורה יותר ויותר מושחתת. פעם היו עושים מלחמות, עם חרב. כמה כבר הרגו? היום יש פצצה גרעינית. אפשר להרוג מיליונים. יש 5 מדינות שיש להם פצצה גרעינית תחת, לא יודע איך זה נקרא, הסכם אנרגיה גרעינית או משהו כזה. יש 3 מדינות
קוריאה וכולו, שיש להם פצצה גרעינית, והם לא כפופים להסכם. יש מדינה אחת שלא יודעים אם יש לה פצצה גרעינית או לא, אבל יש לה. מדינת ישראל. כלומר, יש הכחשה מוחלטת. אין לנו פצצה גרעינית. אבל כולם יודעים שיש. מה זה אכפת לכם? הרי אתם יודעים שלא נשתמש לרע. אתה מסתכל, איך זה נקרא ויקיפדיה, אין לנו פצצה גרעינית. אתה מסתכל ויקיפדיה בלועזית, יש לנו כך וכך טילים שנקראים יריחו 1, יריחו 2, טווח 300 קילומטר, טווח 2,000 קילומטר, במצפה רמון, הכל. שואלים ראש ממשלה, מה יש במצפה רמון? ישיבה תיכונית? לא, לא, לא. זה יריחו 1, יריחו 2, זה כבר ישיבה גבוהה. לא, אין לנו, מה זה לא? אין לנו. זה, כל זה בזכות פרס. פרס הוא היה סוציאליסט, והיה לו קשר עם צרפת, שאז הייתה ממשלה סוציאליסטית. קשרים של סוציאליסטים. אז הוא שלח מהנדסים ישראלים לעבוד במפעלים בצרפת שמייצרים פצצות גרעיניות. למדו שם את כל העסק והביאו לנו. ואז יש לנו פצצות גרעיניות. כלומר, ישיבה תיכונית, כן, זה לא דקי. אין לנו, אין לנו. יודעים שיש לנו. זה לא קשה לדעת. איך קוראים לזה חלליות דיון? יודעים. כמה יש לנו? אז אם אתם מחפשים פצצה גרעינית מדינת ישראל, תחפשו לא בעברית, באנגלית, לא יודע במה. זה מסוכן, זה סגר. זה מטורף, מה הוא יכול לעשות עם זה? לכן, יש שמוטרדים ומודאגים. אבל אנחנו אומרים שיש דחיפת עילוי כלפי מעלה. פה כתוב התפתחות. ידוע המושג של התפתחות. אבולוציה. אבל בסוף אורות הקודש כרבית הרב קוק לזה, קורא לזה ההתפתחות המתעלה. העולם מתעלה כל הזמן. עליות ירידות, עליות, אבל הוא מתעלה. ד' רוח התשובה מרחב בעולם. ויומר, זה דומה לפסקה, פרק ד' פסקה א'. שוטפים הם זרמי התשובה הפרטית והכללית דמיונם כגלי שלבות שעל גוף השמש אשר במלחמת עד הם מתפרצים ועולים והם נותנים חיים להמון עולמים וליצורים אין ספורות. על השמש יש התפרצויות דומות להריגה, לא רק דומות, כי השמש היא כולה גז, גז לוהט עשרות מיליונים מעלות, זה מתפרץ, הוא מתפרץ, וכולו. אפשר לצפות את זה שיש ליקוי חמה. אז רואים מסביב כמו שערות, שערות של אור. רוח התשובה מרחב בעולם. אנחנו מכירים את הביטוי. הארץ הייתה תוהו ובוהו, שמנו לב. וחושך על פני תהום. שמנו לב. ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. דה רוחה דמלכה משיחה. כתוב בתיקון הזוהר, תיקון למד. רוחה דמלכה משיחה. אבל אחר כך הוא מוסיף תיקון הזוהר, דבר עצוב. אבל ברח
נעלם רוחה למלכה משיחה. למה? הדבר העצוב הזה, כי עוסקים באורייתא יבשה. ביטוי? בתיקון הזוהר. אורייתא יבשה. מה זה אורייתא יבשה? בלי פנים, בלי לימוד אמונה. אלא זה מצווה, המודום, המונח, קדימה צד, אתה חייב לקיים נקודה. מה שנקרא בלועזית, אורתופרקסיה. אורתו ישר, פרקסיה, פרקסיקה. זה לא יכול לחיות את המצווה. ודאי צריך עם כל התורה כל המצוות, אבל צריך רוח פנימית. נשמה, ביטוי מעניין, אורייתא יבשה. לפעמים אדם שואל אותי בטלפון, מה ההלכה במקרה הזה? אבל רק ההלכה יבשה. כלומר, הוא מפחד שאני אדביק לו חומרות ודברים כאלה. רק ההלכה יבשה. ביטוי מאוד מוצלח. הוא לא אוהב את התורה, הוא לא מתלהב, הוא לא משתוקק, אבל הוא אדם ממושמע. חוק זה חוק, אבל לא יותר. לכן רק הלכה יבשה. אורייתא יבשה. אז עכשיו אנחנו גם יודעים איך נחזיר בתשובה את עם ישראל, בזה שנלמד אורייתא, לא יבשה. לא רק רוטב. גם אורייתא, וגם עם ליח חיים. והוא נותן לו את עיקר צביון ודחיפת התפתחותו. כלומר, העולם מתפתח, המדע מתפתח, החברה, הכל הכל מתפתח בכל הכיוונים. אבל עיקר הצביון והדחיפת ההתפתחות זה רוח התשובה. תשובה ממה למה? הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך פני תהום, ורוח התשובה לרומם, להדיר, לדחוף וכו'. כמובן יש לאדם בחירה חופשית. אם הוא רוצה, הוא רוכב על כנפי התשובה, אם הוא לא רוצה, הוא מתנקר ולא עושה תשובה. הוא בריח בסמיו, הוא מעדן אותו את העולם ונותן לו כל כישרון יופיו ודרו. רוח התשובה מבשם את העולם. מעדן אותו. מעדן מלשון גן עדן ומלשון הדין. הולך יחד. ריח. ריח נפלא בעולם. ריח זה דבר, אומרים חז"ל, שהנשמה נהנית ממנו. כל הנשמה תבחול אותה לליה. איזהו דבר שהנשמה נהנית ממנו? זה הריח. אז יש בעולם ריח הדין. בזכות רוח התשובה. הוא נותן לו את כל כישרון יופיו והדרו. זה עולם יפה. יופי על פי רוב נאמר על אסתטיקה, לא יודע מה, ארון קודש יפה, איורים יפים על התקרה, אבל פה מדבר על היופי המוסרי וכו'. למה הקדוש ברוך הוא ברא את הכל תוהו ובוהו, ורוח אלוקים מרחפת? שיברא מראש הכל טוב. תשובה, ודאי שהוא יכול. יכול גם לברוא הכל טוב, יכול לברוא מיליונים, מיליארדים של עולמות אפשריים. אבל הוא בחר לברוא את זה העולם, כדי שהתשובה והעדן והיופי והדר יהיה תלוי באדם. על ידי בחירתו החופשית
הוא עושה את הטוב. זה קידוש השם גדול מאוד. שאדם קרוץ החומר, הוא דוחף את העולם כלפי מעלה. מזכיר לי, פעם הייתי במחנה בני עקיבא בשוויץ. בא מורה מבית ספר יהודי בשוויץ, לעשות לנו טובה, לתת כמה שיעורים במחנה, שיעורים בתורה, יפה מאוד. זה היה מחנה שבני עקיבא בצרפת עשו בשוויץ, כי אתה יוצר זול תמיד. הוא אמר, סיפר לנו, למדריכים, שבא יום אחד פרופסור לפדגוגיה, איך ללמד את הילדים בצורה מעניינת, שנקראת צורת ההמחשה. אם אתה מדבר באוויר, זה נעלם כמו אוויר. כל מה שאתה אומר, צריך להמחיש. אז זה נקבע עמוק בילדים. היה פה הפרופסור הזה, מנהל בית הספר, במורה, בכיתה שלו. אז הוא בחר ללמד, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. הארץ, ילדים, קינדר, הוא לימד בגרמנית, קינדר, איפה הארץ? תקוע לארץ, אז כל הכיתה, זה ממחיש, זה התלהבות. הארץ הייתה תוהו ובוהו. ילדים, בבקשה, תעשו תוהו ובוהו. כל הכיתה מתרוצצים בכל הכיוונים, זורקים חפצים. וחושך. ומה ילדה קטנה, ביטה, תחבי את האור. וחווה את האור, כל הכיתה, שתון פגלן סגן, תאווי, טוב, תדיק את האור. על פני תהום. פני תהום. אז בשוויץ יש תהומות, וכולו, ראש ההר, בואו להסתכל בתהום. כולם באים בחלון, נוף יפה תהום. ורוח אלוקי. מסובך. אז הוא תרגם לגרמנית, גייסט גוטס, או במבטא הדרומי, גייסט גוטס. מרחפת, ילדים תרחפו, כל הכיתה, על פני המים, בבקשה תביאו קערת מים, מביאים קערה, על ידי שממחישים, אז הילדים מבינים. אמר המנהל, אני יכול לבדוק אותם? בבקשה. ילדים, מה זה חושך? כל הכיתה, שום פקדם פס, נתק נזד. מה זה על פני המים? גיישט גוטס. תודה רבה, תודה רבה, אדוני הפרופסור, עם שיטת ההמחשה. אז כשתהיו מורים, אפשר להמחיש, אבל להיזהר. זה לא תמיד הולך. יש גם הציעו ללמד כך גמרא. נגיד סוגיה בבבא בתרא. אז הרם מביא את הרם העוזר, אומר לו, מהי בעית בהיירה? מה אתה עושה באדמה הזאת? אמר לי, מנך זווינת? קניתי ממך? והשטרה? זה השטר. מכיר את השטר? שטר הזייפה. איזה שטר הזייפה? הבא לי שטרה וירקס. היה לי שטר ואיבדתי אותו. אמינה, אמרתי לעצמי, אני אביא שטר הזייפה. ככה זה ממחיש, הופך את לימוד הגמרא
לתיאטרון. שניים אוחזים בטלית. וזה ברור. הוא והרב עוזר, וכולה שלי, כולה שלי. זה יהיה יראה, זה. ולוקחים מספריים, חותרים, וזה. ככה זה נטבע במוח. טוב, בסדר. שיהיו בריאים. אולי לגן ילדים זה בסדר. לא להגזים בשיטת ההמחשה. אדרב, צריך יותר ויותר לפתח את החשיבה המופשטת. יש ספר מיוחד לחשיבה מופשטת, המהר"ל. כתוב ארץ, ארציות, נשמה, נשמתיות. הכל הוא מחזיר למושגים מופשטים, עוזר לנו. בלי חשיבה מופשטת, לא תוכל שום דבר להבין. ודאי הקדוש ברוך הוא מופשט. וקדושה זה מופשט, הכל. וצריך להרגיל אותנו למופשט, שכמובן. זה הפוך מהכיוון החינוכי עכשיו בעולם ובארץ, בתי ספר ובגנים. כן? כן? בנות הן חכמות כמו בנים. כשתתרתן תשים לב. זה אני אומר כדי לא להליב אותך, כי יהיה יותר חכמות. ודאי. אין הבדל. שיא ההפשטה, זה לימוד התורה שנצרך כדי להגיע לנבואה. והיו 60 ריבו נביאות. 60 ריבו נביאים, 60 ריבו נביאות, מסכת מגילת אף י' ד'. אם כן, 60 ריבו נשים הגיעו למדרגה לאלה לאלה של הפשטה. הרי ריבונו שלם זה מופשט. אמרנו, קדושה זה מופשט. תשים לי פה קדושה על השולחן. הדברים הכי עליונים הם מופשטים. הם מוצאים אחיזה בדברים שאפשר למשש. ודאי שיש למידה שונה, אבל השוני העיקרי הוא שנשים לא לומדות גמרא וגברים כן. גם לימוד גמרא זה מופשט. כתוב, הוא עשה זה, עשה זה, מנסים להבין את הסברה. אבל לגבי שאר הדברים, אין הבדל. רבינו הרב סעודה נותן בדיוק אותו שיעור לגברים ולנשים. מילה במילה. לא שיעור גמרא כמובן. יש ספרים, הרבה ספרים פה שכתבתי, זה לא אני כתבתי. זה נערך מהקלטה. אז איפה יש לי זמן לראות? וחלק מהשיעורים זה שיעורים לגברים, חלק לנשים. ואתה לא יכול להבחין איזה איזה. לפעמים אני בעצמי לא זוכר. אין נפקא מינה. לגבי לימוד אמונה, לימוד חומש, לימוד מוסר, אין הבדל. לגבי לימוד הלכה, שוב, אם אתה נכנס לסברות למדניות, אז יש הבדל. בגלל שזה גמרא. למה נשים לא לומדות גמרא? כי נשמה שלהם היא נשמה יותר אלוקית, והן לא זקוקות לכל ההוכחות וכל הפלבולים וכל הקושות וכל התירוצים. זה כמו אגם שקט וכו', לא כמו נהר סוחף. לכן כתוב בגמרא שזה לא טוב.
נפסק גם בשולחן ערוך, יורד הר, יש מהם וב, ברמה, שנשים לא תלמד הגמרא. יש רב, ראיתי פעם, מישהו הראה לי בעיתון, יש כזה מדרשה או משהו, לנשים לומדות גמרא, וראשת המדרשה כתבה שם פירוש על מסכת סוכה. בהתחלה. אז מסכת סוכה יש דיון, האם סוכה שמונחת על בעלי חיים, נקשרה? כן, נקשרה. אז היא כותבת, ומה עם צער בעלי חיים? זה לא הנושא, מה זה צער בעלי חיים? זה לא, מה עם צער בעלי חיים? איך אתה מקיים מצווה עם צער בעלי חיים? אז יש רב אמריקאי אמר בדיחה, חכמים עשו טעות, הומור, אסרו על נשים ללמוד גמרא, היו צריכים לאסור על גברים ללמוד גמרא, כיוון שהם אסרו על נשים ללמוד גמרא, אז כולם רוצות ללמוד גמרא, היו צריכים להתיר ללמוד גמרא, ולאסור על גברים ללמוד גמרא, אז כולם ללמוד גמרא. עשו טעות. מה זה? אחד סיפר לי פעם הוא ביקר אצל רב אמריקאי באמריקה, הבת שלו באה ושאלה אותו איזה שאלה למדנית, הוא נלחץ, הוציא $10, אמר, קרי, קרי, לכי לקנות להסביר סמלה. הוא אמר, למה היחס הזה? הוא אומר, פעם ביקרתי רב אחד ברוסיה. זה סיפור מלפני הרבה שנים. והראה לי, דיברנו על איזה נושא, הראה לי ספר. חידושים. אמרתי, חידושים יפים מאוד, כבודו כתב. לא, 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 לא. הבת שלי כתבה. וכזאת למדנית, כן. איך זה קרה? באתי לעיר הזאת, לא היה אף תלמיד חכם. אני לבד, אני צריך חברותה. אז למדתי חברותה עם הבת שלי, והיא יודעת. גמרא, ראשונים, אחרונים, קצות, הכל יודעת. ברוך השם. לא. כל פעם שאני מסדר לשידור, מבחור למדן, היא אומרת, תראה, ראיתי השיום קצות מעניין, וחשבתי שיש קושי עליו, מה אתה אומר? והבחור היה נמוך, הוא לא רוצה להתרדל עם אחת יותר חכמה ממנו, הוא אומר, אתה רואה עכשיו הבת שלי, עם עוד 40, אני לא מוצא לשידור. אז הרב האמריקאי הזאת כבש, אני אומר, לא, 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 לכי לקנות סמלה. הוא פחד שלא תתרדל. זה לא לגמרי בדיחה. גם בימינו יש בנות מאוד מאוד חכמות, ובנים לא רוצים להתחתן איתן. כי בן, כידוע, תרנגול מנופח, הוא רוצה להרגיש שהוא יודע את הכל, והבחורה הזאת יודעת יותר טוב ממנו הרבה דברים. זה לא תואם את התמונה שיש לו מעצמו. אז הבנות החכמות, כמובן בענייני אמונה וכולו, יש שמפחדים להתחתן עם איתם. טיפשים. וכי ברק בן אבינועם לא התחתן עם דבורה הנביאה. וכי דוד פחד להתחתן עם אביגיל, שהייתה נביאה. והייתה אומרת לו מה לעשות. טוב, עד כאן היום שיעור פלוס סיפורים. כדי להמחיש.